היי, אני מיכל מאומנות הסבון הטבעי. היום לסיכום כנס בלאס וגאס. מי שלא יודע, אני בלאס וגאס. אני כבר שבוע בארצות הברית. זה הכנס בעצם שחיכיתי לו שנה, וסוף סוף החלום שלי התגשם. זה כנס של קהילה של סבונאים, זה איגוד סבונאים עצום מכל רחבי ארצות הברית וקנדה. הם אנשים מאוד מאוד נחמדים. היום נתקלתי בארבעה פנסיונרים. זה מה זה נחמד שכאילו אנשים בפנסיה מחפשים איזה עיסוק ומתחילים להכין לעצמם סבונים, ויש להם עסק קטן. מה זה נחמד לראות את זה. אז מה למדתי היום בעצם? זה היה באמת יום מאוד מאוד עמוס. קמתי ב6:30 בבוקר, למדתי ב6:30 בערב. הפסקות של כל פעם חצי שעה, שעה, ואפילו הספקתי היום לחדר כושר, לעשות ריצה כזאת מהירה 3 קילומטר. זה היה ממש כיף ומרענן, כי אתה כל היום יושב ולומד, ואני הייתי חייבת איזו התרעננות. אז בעצם למדתי היום ב-8 בבוקר, היה לנו מפגש ראשון של כולם ביחד. זה היה בעצם מיקוד בעסק ובידול, כי זה לא מספיק להגיד כאילו אני מכין סבונים טבעיים, זה מיוצר בישראל, זה טבעי, זה עבודת יד, זה כאילו מאוד מאוד כללי. והיום יש כל כך הרבה מבחר של סבונים טבעיים, אז חשוב מאוד מאוד לשמור על הבידול שלך. אז באמת נתן דוגמאות מטורפות. היא בעצמה יועצת עסקית לעסקים, כל מיני קרפטרס, כאילו אנשים שעושים עבודות יד. אישה חמודה כזאת, מלאה, יפה כאילו, ממש חמודה. אז מה שהיא דיברה הרבה זה על מיקוד, בידול, למצוא את הבידול שלך, למצוא את המיקוד שלך, מקהל היד, שבעצם הדבר הכי חשוב בעסק זה לא מי מנהל אותו והלקוחות, וסליחה, מי מנהל אותו והעובדים שלך, אלא הלקוחות. אתה כל הזמן צריך לחשוב עליהם, איך אני יכול לעזור לאנשים, ללקוחות שלי, שיהיה להם חיים יותר טובים, שירוויחו יותר כסף. זה ממש חשוב, וזה בעצם המיקוד של השנה, באמת לחשוב עליכם, הלקוחות. באמת היה ממש נחמד לראות כל הבידולים המעניינים. היה שם איזה מישהי שמייצרת סבונים בנושא של קוקטיילים, נגיד סבון פינה קולדה, סבון לא יודע, אתה לא מכיר ממש קוקטיילים. זה היה ממש יפה. המפגש השני היה בעצם איך לייצר סבון לכביסה, ממש הכימיה של הסבון, תהליך הכביסה. אז דיבר ממש על חומרי גלם חדשים שאני בעצמי לא מכירה, ואני עושה סבון כביסה כבר שנתיים. מה שבאמת חשוב לדעת בסבון כביסה זה מה ה-pH של המים שלך, בעצם כמה הם קשים, כמה סידן הם מכילים. אם הם מכילים הרבה סידן, צריך להוסיף בורקס. הוא אמר שבורקס זה חומר שהוא בעצם לא כזה גרוע כמו שאומרים, גם אני חושבת. אם אתה לא נושם אותו, אז הוא לא יפגע בך, וזה חומר שכאילו כן, איכשהו יותר טבעי מהחומרים האחרים. הוא דיבר על כל מיני חומרים שאני באמת לא הכרתי לפני זה, וכל מי שבא לסדנת סבון מוצק אצלי, יקבל מתכון חדש, מעודכן ואפקטיבי יותר. ממש הוא שבר לי מיתוסים של שנתיים, ואני ממש משמח. המפגש השלישי היה על בעצם טכניקות עיצוב בסבון. ממש דיברה רק על סבון טבעי, על צבעים טבעיים. היא עשתה ממש טכניק, ממש סבון מוצק בתהליך הקר, עם 3 צבעים בטכניקה מיוחדת. זה מה זה יפה. מנטרה סוויר זה נקרא. בעיקרון אני כאילו מאוד אוהבת עיצובים אלו, אבל מה שחשוב לי בסבון, לחשוב למה אני שמה את הצבעים אלו בסבון, בשביל היופו, בשביל הלקוחות שלי, לעזור להם. לי זה גם אני חושבת שמאוד יפה הטכניקות, אבל יותר מעניין אותי לחשוב כאילו כל מרכיב ומרכיב שיהיה לו מטרה בסבון. אז אני פחות אוהבת את הטכניקות, אז זה היה מאוד יפה לראות את זה. היא שמה בעצם 3 צבעים, פחם פעיל, קורקום וספירולינה.
מה שלמדתי בעצם שבצבעים טבעיים עדיף לשים אבקות. חלב, אם אתה מוסיף חלב לסבון הוא משנה את הצבעים, הוא משפיע על הצבעים ששמת. ואם אתה שם צבעים בסבון מוצק שהם אבקות, אתה צריך לשים את האבקות ממש עם שמן, שמן זית עדיף. ממש יותר מחזק את הסבון, יותר מחזק את הצבעים, נראה אחרת לגמרי. אז מעכשיו שאני אעשה סבון עם צבעים שהם אבקות, שאבקתיים, אני אוסיף אותם לשמן. כמובן שזה לא כולל חמר, חמר ירוק אתה שם במים שהיא משחה, אז זה משהו אחר. באמת בחורה ממש חמודה. מה שאני מאוד אוהבת בכנס הזה, שכל מפגש כזה זה שעה וחצי, זה באמת מספיק וממש מאתגר ברור לשבת שעה וחצי ולהקשיב, אבל יש הרבה יותר זמן לשאול שאלות, והם גם המרצים נותנים הרבה מאוד מידע, זה ממש נחמד. וזה לא מתחס להרבה מאוד מפגשים ב-45 דקות, זה ממש ממש טוב ואפקטיבי. זה ממש משמח. המפגש הרביעי בעצם היה לאיך להרוויח כסף מסדנאות. זה מישהי ממש חמודה שהתחילה ממש בקטן במטבח פיצקי ללמד אנשים איך להכין כל מיני מוצרים, פצצות אמבט וכל מיני, זה ממש במטבח קטן. ואז היא התקדמה לסטודיו שהיא גם שילמה עליו ביחד עם עוד מישהי, ואחר כך היא עברה ממש לסטודיו משלה, גם מקום ממש נחמד. אני פחות אהבתי שהיא עושה את הסדנאות של 35 איש, בעיניי זה המון. אני אוהבת סדנאות קצרות, כיפיות, 6 אנשים, שאנשים מרגישים את החומר. זו השיטה שלי. בכל מקרה, אישה מאוד נחמדה, והיום אין לה אפשרות בעצם להזכיר סטודיו, אז היא עובדת אונליין. ממש עושה יוצאים באונליין לאנשים שעוסקים בעבודות יד, סבונים, כל מיני מוצרי אמבטיה. מחר נדבר איתה עוד קצת. טוב, אז אני אכתוב בבלוג של היום את כל הסיכום של הוידאו, מי שלא יצברו שזה וידאו יוצא ממש ארוך, כי יש לי המון דברים לספר. אני אכתוב גם בבלוג שלי. אם יש לכם שאלה, תכתבו כאן למטה, ייקח לי זמן לענות בגלל השעות, או שלא ייקח לי, תלוי. אני אשמח לענות לשאלות שלכם. מחר זה יום האחרון של הכנס, אני אעשה וידאו. עוד פעם אני אכתוב בבלוג שלי את כל הסיכום של הכנס. באמת ממש כיף כאן, אני לומד המון, וכל מי שרוצה ללמוד איך להכין סבון אבקת כביסה וסבון כביסה, אני מלמד את זה בסדנת סבון מוצק שלי בסטודיו, ממש ב-22 למאי. אני אהיה פנויה לדבר ב-14 למאי, כי אני אהיה עד אז בארצות הברית. אז אני מחכה לשאלות שלכם. עוד מעט אני אכתוב בבלוג, אני אשים גם בדף. אז ביי בינתיים.